שלום לכולם, אנחנו עדיין בטריגונומטריה, הפעם היא משולש. אני מקריאה את השאלה. בגן שעשועים התקינו מגלשה לילדים, מגלשה. הציור שלפניך מתאר את המגלשה. אורך המגלשה AC, שימו לב, AC, 7.5 מטר. גודל הזווית ACB, שבין המגלשה לקרקע הוא 40. זה הגודל. א', חשב את גובה המגלשה. מה שואלים אותנו? גובה. הגובה הוא AB. אני מסמנת אותו כ-H. וב', אמרו לנו שגודל הזווית ADC, ADC, שבין הסולם לקרקע, 75 מעלות, אני כותבת את זה פה, 75, זה. מה אורך הסולם AD? AD, שואלים אותנו את זה, האורך של הסולם. אז קודם שאלו אותנו על הגובה ועכשיו על האורך, כן? זה אורך ופה זה גובה, אז באלף. אז בואו נתחיל עם אלף. אז עכשיו, מה אנחנו עושים? אנחנו עוצרים את ההקלטה ומנסים לפתור לבד בעצמנו. אז בואו נתחיל. מה הנתונים? אני תמיד כותבת את הנתונים קודם כל. נתון. מה נתון לי? ש-AC שווה ל-7.5. הזווית ACB, אני אקרא לה בקיצור זווית C, היא שווה ל-40 מעלות. ו-AB, אני קראתי לו H, ואני רוצה למצוא אותו. הוא סימן שאלה בעיניי. עכשיו, מה אני יודעת? אני יודעת שסינוס של זווית, ניקח את 40 מעלות, הסינוס של זווית זה הצלע מול הזווית, שזה AB, שקראנו לו H, חלקי AC, שהוא היתר. כן, זה היתר. מול זווית 90 מעלות. איך אני יודעת שהזווית הזאת היא 90 מעלות? אני יודעת שכשאני מורידה גובה, אל קטע הוא יוצר 90 מעלות, זה הנח, יוצר 90 מעלות עם הקטע. אז בואו נציב סינוס 40 מעלות שווה AB זה H ו-AC זה 7.5. ואם אני עכשיו מכפילה ב-7.5 את שני אגפי המשוואה הזאת, אז אני מקבל את 7.5 כפול סינוס 40 מעלות, שווה ל-H. אני אחשב את סינוס 40 מעלות עם המחשבון, ואני אכפיל ב-7.5, ואני אקבל ש-H שווה ל-4.82. אז תשובה, אני כותבת לאלף, תשובה אלף, כן? קודם כל תשובה לאלף, כי מצאנו את זה. כיוון ש-H אמרנו שזה AB, אז AB שווה ל-4.82. תשובה, גובה המגלשה שווה 4.82 סנטימטר. למה סנטימטר? סליחה, זה מטר, כי נתנו לי פה מטרים, 7.5 מטר. אז זה לא סנטימטר, זה מטר. במטרים. במה ששאלו אותי, נכון, הנתון הוא מטר, 7.5 מטר. אז גם התשובה שלי היא במטר. ועכשיו אני עונה על בית. אני בבית. אני אחליף צבע שזה יהיה יותר ברור. אני עונה על בית. גודל הזווית ADC, קראנו לה הזווית ADC, אנחנו קוראים לה זווית D, ואנחנו אומרים שהיא 75 מעלות, כי זה מה שנתון לנו, נתון. וכל הנתונים של א' יש לנו אותם, ושואלים אותי על AD. AD שווה לסימן שאלה. ואני יודעת שבשביל למצוא את AD, אז אני אשתמש במה שאני יודעת כבר. אני יודעת, אני כבר מצאתי ש-H, אני מצאתי את H, כן, אז הצלע
מול הזווית הזאת. אני יודעת שסינוס של הזווית 75 מעלות, סינוס, בעצם סינוס של, של זווית D. בואו נגיד, אני מטפלת עכשיו במשולש ABD. כן? סינוס של הזווית 75 מעלות שווה, הצלע מול הזווית זה H, או AB, זה אותו דבר, חלקי היתר, שהוא AD, זה מה ששואלים אותנו. אז בואו נציב, H מצאתי שזה 4.82 חלקי AD. אם אני אכפיל עכשיו את שני אגפי המשוואה ב-AD, כן, אני רוצה לבודד את AD, אני מכפילה את שני אגפי המשוואה, אז אני אקבל AD כפול סינוס 75 שווה ל-4.82. ועכשיו אני אחלק את שני אגפי המשוואה בסינוס 75, פה סינוס 75, אגף שמאל סינוס, לחלק לסינוס 75, ואז אני אקבל, אני מרימה קצת את המסך שיהיה יותר נוח, AD שווה ל-4.82 חלקי סינוס 75. אם תראו, תשתמשו במחשבון, אז תקבלו שסינוס 75 זה 0.9666. אז AD שווה ל-4.99, שזה בערך 5. בערך 5. אז תשובה לבית. תשובה בית. אורך הסולם שווה ל-5 מטר. למה מטר? כי הנתונים שלי הם במטר. אז גם התשובה שלי תהיה במטר. וזהו. הסתיים השיעור, אני מקווה שכבר עברנו כמה שיעורים עם סינוס, אז אתם כבר מתמצאים בזה. אז להתראות בשיעור הבא.